בניתי סוכן מכירות לחנויות e-commerce וככה זה נראה. טוב, אז ככה, בואו נתחיל. שאל אותו קצת שאלות, נראה איך הוא עובד. אוקיי, בואו נראה איך הוא יגיב על מה שאני הולך לרשום לו עכשיו. מעניין, בואו נראה מה הוא מציע לי. טוב, הוא הציע לי פה שתי מוצרים, בואו נראה מה זה השמן ילינג הזה. כמו שאתם רואים, הוא גם שלח קישור רכישה, עכשיו בואו נראה אם זה באמת עובד. נראה שעובד, קישור רכישה על סך 60 שקלים.